חברים, כאן ניקיטה קורטין, ובסרטון לימוד של היום אנחנו נתמקד בעליות מתח נכונות. איך עושים עליות מתח נכון? איך לעשות את זה יותר טוב, בצורה יותר יעילה? איך לחזק את הגוף יותר טוב בתרגיל הזה? אז היום יש לנו אורח מאוד מאוד מכובד, סגן אלוף של ישראל בסטריט וורקאוט, ואחד האתלטים היותר חזקים שיש היום בישראל, תהילו יהל דודיאן. מה שלומך אחי? בסדר גמור. היום אנחנו רוצים לשאול אותך, בגלל שאתה אחד החבר'ה היותר חזקים בישראל בתחום, אז תהילו, מתוך הניסיון שלך, תספר לנו איך השתפרת, אבל קודם כל, כמה עליות מתח עשית בהתחלה? עשיתי בקושי 10 עליות מתח. וואלה, ולכמה עליות הגעת אחרי התמדה גדולה באימונים? 44. 44 עליות מתח מלאות? כן. יפה מאוד. בהתחלה השיטה שלי זה היה אימונים בסטים. לא הייתי כל כך טוב במתח, אז הצבתי לעצמי מטרה לעשות 10 עליות מתח טובות ונקיות. אחרי ששלטתי בזה, עברתי ל-20 עליות מתח. עשיתי בערך ביום 3 סטים של 20 עליות מתח. ככה עשיתי את זה כל יום. מה שעזר לי להגדיל את כמות החזרות זה אימונים הבאים. בהתחלה עשיתי סטים של 10 עליות מתח, 3 סטים ביום. אחרי כך ששלטתי בזה, עברתי ל-3 סטים של 20 עליות מתח נקיות. דבר נוסף שעזר לי להגדיל את כמות החזרות זה פירמידת מתח. זאת אומרת, לעשות בהתחלה עליית מתח אחת, אחרי זה 2 עליות מתח, אחרי זה 3, ואז להגיע עד 10 ולחזור 9, 8, 7 עד הסוף. כן. לדעתי, הטכניקה הכי טובה לעליות מתח זה קודם כל לא להתנדנד. אחר כך לרדת ולעלות בקו ישר. לשמור על האחידות הזאת. אחר כך, המטרה היא לנעול את האדם שיורדים, ואחר כך לעלות עד הסנטר.